שלום לכולם, שלום תמר. אנחנו שלום. היום נפגשנו לשוחח על הפודקאסט שנקרא התנדבות כתפיסת חיים וחברה. אז קצת להציג את תמר שמואלי, אישה של אנשים, עשייה, תנועה, עוסקת במגוון של תחומים, למדנית, יצירתית, גם שכל, גם רגש, הרבה רגש, נתינה, במקצוע עובדת בתחום השיווק, מלווה תהליכים אישיים וקבוצתיים, מנטורינג, היא גם חברה בוועדי ניהול של עמותות שונות, בת 52, גרה ברעננה, וגילוי נאות, חברה מאוד טובה שלי. שלום תמר. היי נאווה, מה קורה? אמרת לי שהמוטו שלך הוא המשפט Be the change you wish to see in your world, של מהטמה גנדי. הייתי שמחה שתספרי לנו איך זה בא לידי ביטוי בחיים שלך. לאורך כל השנים הציפייה שלי לראות חברה אחרת או לראות דברים שיותר אני רוצה שישתנו או שישתפרו או לשמר אותם, הבנתי שנורא קל לשבת על הגדר ולא לעשות כלום ורק להעביר ביקורת, אבל אם אני רוצה להיות משהו, אני רוצה שיהיה שינוי, אני רוצה שדברים ישתנו, אז אני חייבת להיות חלק מזה, אני חייבת מה שנקרא לרדת למגרש המשחקים ולשחק, כי הכי קל להיות על הטריבונה. אבל החיים הם במגרש לטוב ולרע, וכשהם פחות טובים, אז בוא נזיז אותם, בוא נשנה אותם, בוא נשחק אותם. ואני גם שחקנית קבוצתית, אז זה בכלל מתאים לי להיות על המגרש, ולהיות עם האנשים, ולהיות חלק מאנשים טובים, וממקום, ולהביא את הטוב גם בארץ, גם מחוץ לארץ. יש לנו גם מורשת כעם יהודי שגם מחויב לאנשים אחרים, לראות, לא לראות, כאילו לשים לב לכולם, זה מתחיל מהשומר, לזה שמנקה את הרחוב, לזה שמנקה את המשרדים, וגם לבכירים, כולנו אנשים, תמיד לזכור שכולנו בסופו של דבר אנשים, כולנו רוצים שיחייכו אלינו ויסתכלו עלינו ויראו אותנו, ועם זה אני הולכת, אז אם אני רוצה שהעולם יהיה מחוייך יותר, טוב יותר, אז אתה צריך להיות את זה, לחייך, לדבר, להגיד, לעשות. אז איך זה בא לידי ביטוי בהתנדבויות? איך זה מקושר לזה? וואו, אני חושבת שמגיל, מהתיכון, שקודם כל זה התחיל כהתנדבות כחובה, ואז כזה המשכתי לשחק שחמט, עד היום אני לא יודעת לשחק שחמט, אבל היה לי אז בחור גבר, בבית אבות שהתנדבתי בו, שהתעקש ללמד אותי כל שבוע שחמט, כל שבוע התעצבן איך אני לא מבינה את המהלכים, וזה הלך איתי אחרי זה שהתנדבתי בעמותת משאלת לב שמגשימה חלומות, משאלות לב לילדים שחולים במחלות בעלות סיכון חיים, אני חושבת שהייתי שם כמעט 15 שנה. כל מיני התנדבויות בקורונה, במבצעים הצבאיים לצערנו, לא, אנחנו סיפור, מנטורית ליזמיות צעירות, מנטורית לתרגל שפה, הגעתי לפרויקט, לא, זה תמיד מתגלגל, התרגלתי עברית עם בחורה סטודנטית ערבייה שביקשה לתרגל את העברית שלה. אז הייתי שמה, משלחות לאפריקה, להוביל משלחות לאפריקה, גם זה אני עושה, אני עובדת בוועד מנהל של עמותה שמנגישה טכנולוגיה ותכנות לילדות כבר ביסודי. ודוקים כאלה. רגע, כל כך הרבה דברים. בואי נבחר רגע דבר אחד שתוכלי לספר לנו אותו יותר לעומק, ככה על ההתחלה, כדי להביא אולי את הפרויקט שאת הכי אוהבת או הכי מתחברת אליו. יש לנו ככה איזה 2 דקות לדבר עליו. אני חושבת שאם אני צריכה לבחור פרויקט משמעותי לאורך שנים, דווקא אני אבחר את משאלת לב, ששם נחשפתי שהנתינה היא בכל מגזרי החברה. נכנסתי לבתים של דתיים חרדים בבני ברק, ונכנסתי, פגשתי ילדים מהמגזר הערבי בבתי חולים, ומכל קצוות הארץ. הבנתי ששם אולי זה מה שגיבש לי את הזה, שכולנו אנשים בסופו של דבר, ואנחנו חולים, כולנו חולים, זה לא משנה מה, ושם החשיפה הזאת, הרגישות הזאת, ההבנה שהחברה היא מורכבת מאנשים, ושם הבנתי שצריכים לעשות כמה שיותר. וכולנו צריכים את זה. זה בעצם, מה לב. עושה משאלת לב? מה היא מממשת עבור אנשים חולים? משאלת לב זה סניף הישראלי של מקוויש, זה לילדים עד גיל 18 שחולים במחלות בעלות סיכון חיים,
ויש להם משאלת לב, משאלת כזאת, שאני התנדבתי בלבוא ולהבין מה היה משאלת לב, מה באמת בפנים הם רוצים, זה יכול להיות לפעמים דברים לא וואו, זה לפעמים זה של משהו כמו סלולר או מסך טלוויזיה קטן לחדר, וזה לפעמים גם היה לפגוש, הייתה לי מישהי שרצתה לפגוש את ראש הממשלה, ומישהי שרצתה לפגוש סופרים או זמרים, ולהבין למה היא רוצה, למה זה חשוב לה, וזה להתחבר לילדים, שאף פעם אנחנו עם כל הילדים, פגשתי גם ילדים די 3 ו4 והייתי יורדת לשחק איתם על הרצפה בצעצועים שלהם, הם אומרים שזה מה שהם רוצים, וזה שחקן, וזה זמר, ואתה מבין את התמימות של הדברים, וגם שומר על התמימות, על הפרופורציות, על הלב, בעיקר לזכור שלכולנו יש לב, וחשוב שהוא יהיה מלא וטוב. אז שם אני. אז קודם כל אנחנו נחזור להתנדבויות, עוד נחזור לדבר על ההתנדבויות, אבל אולי תספרי לנו קצת מה הכוח שמניע אותך מאחורי זה. מה הכוח, מה המוטיבציה לעשות? את מדברת עם כל הרגש ועם כל הלב שלך בתוך העשייה הזאת, אבל מה הכוח? מאיפה זה בא? מעבר להיגיון של, לרציונל, מאיפה זה בא? גם מהבית, ההורים שלי תמיד הם היו מתנדבים, ובכל מקום שהיינו מגיעים תמיד היו שמים, אומרים לו, תסתכלו, תראו את כל האנשים. אבא שלי הייתה לו חברת מסורת, אז הוא העסיק נהגים, שכאילו הילדות שלי תמיד הייתה בחגיגות ובחפלות ובכל מיני מקומות, ותמיד ראינו את כל האנשים, ובכל מקום שהגענו תמיד הם היו הראשונים להגיד שלום, ואני זוכרת שבאירועים, אז הראשון שישר נתן לי את הכסף למלצר, גם שאפילו רק התיישבנו, אז אבא שלי כבר הראשון נתן כסף, כמו שיהיה לו, תראו, יש פה מלצרים, זה בא בעיקר מהם, המורשת שלהם, לזכור תמיד שאנחנו חלק ממשהו, ואם אנחנו לא נשמור על החברה שלנו, אף אחד לא ישמור אותה בשבילנו. אני חושבת שטיפה קצת ביהדות, המעשר הזה, שאם יש לך משהו, אז חובה שלנו גם לתת לאחרים, וגם, לא יודעת, אני חושבת שיש לי רגש חברתי יותר גבוה, אין לי שמץ של מושג לבוא ולהגיד מאיפה, כנראה באמת באמת, מאמא ואבא, מהאחים שלי שתמיד התנדבו ובתנועות הנוער ובכל מיני פרויקטים שכאילו, איפה הגעתם אליהם? לא יודעים, אנחנו כאילו משהו מגיע אלינו, משהו ממגנט את זה כנראה אלינו, ואנחנו מקבלים את זה, ואנחנו יודעים את זה, ויאללה, ישר להתחיל לעשות ולעבוד על הדברים, ובואו נעשה טוב. חושבת שיש משמעות לזה לאיפה שגדלת, בצפון, בעפולה, אני חושבת שיש לזה משמעות לסביבה אולי, מבחינת החברה והרכב האוכלוסייה, לא יודעת, אני חושבת, גדלתי רק בעפולה, לא גדלתי במקום אחר כדי לדעת את זה, אבל אין ספק שיש חברים בתנועות הנוער ולשחק בחוץ, אני ילידת שנות ה-70, אז מה היה לנו? רק להיות בחוץ כל היום ולשחק את כל המשחקים של בחוץ ולהיות ביחד, אז כנראה, לא יודעת אם זה מעפולה, או שם גדלתי, אבל אין ספק זה מהבית. התחלת לדבר על הפרויקט של אפריקה. אני יודעת שנסעת מספר פעמים ואת מאוד מעורבת. אני חושבת שזה פרויקט מאוד מעניין וייחודי, והוא גם משתנה מפעם לפעם. אשמח שתספרי לנו, אני לא חושבת שכולם מכירים, ואני חושבת שזה חשוב לדבר, אז אולי ככה ממש תיכנסי קצת ליותר לפרטים. אז אני מתנדבת בעמותה שנקראת אלפאפ, שמטרתה בעצם לבוא ולסייע גם אוכלוסיות בעולם, אנחנו מתמקדים באפריקה, אנחנו מגיעים שבועיים, אחרי 3 חודשים של הכנה בארץ, אנחנו מגיעים לשבועיים לעבוד עם התלמידים ועם המורים בבית ספר, גם להכיר את שיטות ההוראה שלהם, אבל שיטות ההוראה שלהם קצת מזכירות את שיטות ההוראה שאנחנו גדלנו עליהם ואני, ויותר להראות להם שיטות של ללמד דרך האודיטים, דרך שיעורי ספורט ללמד אותם, להביא עוד שיטות, לא ממקום מתנשא שאנחנו מביאים יותר, כי עבודת ההכנה בארץ היא גם עם צוות החינוך והמורים, ובהתאם למתנדבים אנחנו מעבירים עוד תכנים, את המשלחת שלי הרבה חופשי ולגישי עזרה ראשונה, אז הם העבירו שיעורי עזרה ראשונה למורים שהם לא ידעו את זה, אז זה להעניק להם עוד ידע מהמקום שאנחנו מגיעים מהעולם העשיר והמקצועי של המתנדבים, אנחנו מדברת המשלחת של יכולים להיות שם צעירים בני 18 עד אנשים בני 70 וכולנו שבועיים שלמים נמצאים ביחד, זה מזקק
את החברה הישראלית, כי נמצאים שם מכל הארץ, וכולם יושבים ביחד באותם דברים, עובדים קשה, רוקדים עם ילדים, משפצים, עושים, מביאים את הטוב לעולם, מקבלים המון טוב בחזרה, המון הוקרה. אני חושבת שגם יש פה איזושהי שגרירות והסברה של המדינה שלנו, להראות את הישראלי הטוב, שנותן, שרגיש, שמבין. המתנדבים משלמים על עצמם, כמו אף אחד לא מממן אותם, את הבחירה שלהם, ולהשקיע את המשאבים שלהם, של כסף, של זמן, ולצאת לדרך ולתת. וזה פרויקט שאני כבר שם 5 שנים, יצא לי להוביל כמה משלחות, להיות משלחיסטית בעצמי, ואני שמחה שאני יודעת שבעתיד זה מחכה לי עוד הפעם, שאני הולכת לעשות את זה עוד הפעם, זה להיות באמת, כמו שאני אוהבת, עם האנשים שהם עם הלב הזה, עם הטוב הזה, וכן, זה קשה, יש אתגרים, יש משברים, יש שאלות שעולות לא פעם למה את צריכה את זה ולמה את עושה את זה ומה המחיר שאת משלמת, אבל בסך הכל זה פרויקט שאני ממליצה לכל אחד לפחות פעם אחת לחוות אותו, כדי באמת גם לפתח יותר את הרגישות, גם לשמור על הפרופורציות, גם בימים כאלה קצת קשה יותר להגיד את זה, אבל בסך הכל יש לנו מדינה, כשאתה מגיע לאפריקה אתה מבין שזה לא מובן מאליו שיש מים זורמים בברז, וזה לא מובן מאליו שתמיד יש אוכל, שתמיד אפשר להשיג את האוכל, אבל זה גם מעלה שאלות. הייתה לנו משלחת עכשיו שיצאה עם אנשים שנפגעו מהמסיבה, נפגעו מהמלחמה ובחרו, והייתה משלחת שיותר טיפולית, כדי לאבד שם את מה שהם חוו. אז גם במקום הזה אנחנו יודעים לקחת את המשלחות שלנו גם למקום של הנקודות הכואבות אצלנו, ולהתמודד עם זה ולהיות שם איתם. הצוות כולל, דיברת למשל על המשלחת האחרונה שכללה גם אנשים שהם נזקקו יותר לטיפול, או אנשים שהיו בטראומה מסוימת. אני יודעת שגם יצאתי עם איזושהי משלחת בנפש, אז איך זה הולך כשמגיעים לשם? כלומר, הצוות הוא צוות שמורכב מאנשי מקצוע גם? כן, במשלחת הספציפית הזאת היו שם אנשי טיפול, אנשי נפש, כמובן, ללוות אותם. סדר היום מאוד הותאם גם למקום של שיחות, גם של יוגה, גם של הכתיבה, שמאפשר להם גם לכתוב את הדברים. כל היום של המשלחת מאוד השתנה למענם, אבל גם תמיד השתלב עם ההתנדבות, כך שאפשר להם גם לתת, גם להיות עם עצמם, גם להיות חלק מהקבוצה שיצא איתם, וגם עם הילדים. ויש בזה משהו שהיה תרפוטי עבורם, קצת ניתק אותם מפה, מהיום יום, שזה גם מאוד חשוב, ובטח שהצוות מקצועי, מלווה, שכבר עשה את העבודת הכנה בארץ, גם מכיר אותם באופן אישי, וגם כצוות עבודה, שידעו מתי ואיפה להיות עבור כל אחת ואחת מהם. אז מה שבעצם את מתארת, זה שההתנדבויות שלך לפחות, ואני גם בזמן האחרון ככה יותר חשופה להם, הם בעצם פרויקטים שנמשכים על גבי מספר חודשים, לאורך מספר חודשים. זה לא איזה משהו נקודתי, אני לא, עליהם כמובן יש, אבל על הפרויקטים האלה יש פה משהו מעניין, כי זה משהו שהוא מאוד מאוד מחייב. לפני שנדבר על המחירים וזה, אני רוצה לדבר על עוד פרויקט שאת עושה, שזה קשור לחיילים משוחררים, וההכנה שלהם לחיים האמיתיים, כי נחשפתי לזה באופן אישי, הזמנת אותי להרצות להם על בינה מלאכותית, והוקסמתי מהחבר'ה האלה. אני אשמח קצת שתפרטי על זה, שוב, על הקטע הזה שאתה לאורך זמן פוגש אותם, זה לא משהו נקודתי, ועל הקשר שנוצר, כי אני לא יודעת איך אחר כך גם ממשיכים קדימה, אחרי שהקשר הזה נוצר. אז אולי תספרי קצת על הפרויקט ועל התחושות. זה עמותת גב ללוחם, הוקמה על ידי קצינים, לוחמים, מפקדים בכירים שהשתחררו והבינו שהאזרחות לא ממש מחכה להם. צריכים להקים איזושהי תוכנית שהיא מתווכת את צוק העתים הזה, שמצד אחד מאפשרת קליטה רכה יותר באזרחות, מצד שני מאבק קפיצה, ולהשלים להם ידע ולהכין אותם לחיים, וגם לבוא ולהסתכל לשירות שלהם כלוחמים, מה הם לקחו משם, מה משרת אותם היום בחיים שלהם, בהתמודדויות שלהם, בעיקר בחיפוש עבודה, כי זה אחד הדברים שהכי מעסיקים אותם, והם בנו תוכנית של 5 חודשים באמת
נהדרת, יש היום את הזכות להנחות את הקבוצה השנייה, ואנחנו עוברים איתם תהליכים, גם ברמה של להכין אותם לעולם הלימודים, הקורסים, להבין, לעשות להם סדר קצת בראש הזה, קודם כל להגיד להם, תנשמו, אנחנו איתכם 5 חודשים, בואו נצא לדרך, ואנחנו נלווה אתכם לאורך כל התהליך הזה, אז לדבר איתם על זה, לדבר איתם היום, איך כותבים קורות חיים, אפרופו GPT, מה שאת במומחיות שלך, אחרי זה לדבר איתם על פיננסים, איך מתנהלים בעולם כלכלי, מה כל נושא של ההשקעות, כל הבאזוורדים האלה של נדל"ן חו"ל, בשוק ההון, אז להסביר להם, מגיעים לשם אנשי מקצוע שמסבירים להם כל אחד, אני מלווה אותם כקבוצה, אבל במפגשים מגיעים אנשי מקצוע שמסבירים להם על הדברים הללו, אנחנו מדברים איתם על יזמות, על פרואקטיביות, גם על יזמות חברתית, גם לא רק על יזמות טכנולוגית וכן הלאה, אבל גם לפתח בהם, לא מעט מהם גם אחרי זה הופכים להיות מתנדבים בפני עצמם ומחזירים, כי זה מין כוח שמניע, כי הם שואלים כל הזמן, כל אחד מהם גם זכאי למנטור אישי, שמלווה אותם מתנדבים, ואז אומרים, מה זאת אומרת, הם באים ונותנים לנו את הזמן שלהם, ואומרים להם, כן, יש אנשים כאלה שרוצים להכיר אתכם, להודות לכם וללוות אתכם בניסיון המקצועי שלהם, וזה גם מייצר עוד איזשהו מעגל כזה של התנדבות, של עשייה חברתית, ובעיקר גם להכין אותם למיומנויות, לעולם הלא, הם רגילים להיות מפקדים, אז פיקוד מזה דרגה, או לקבל להיות כפופים כפקודים, אנחנו מדברים עליהם שהעולמות, או שיש, כן, יש מנהלים לפעמים, אבל יש גם מנהיגות אחרת, אנחנו מבקשים מהם גם לתרגל את זה מולנו, להתיידד עם טכנולוגיה, לא כולם מגיעים מרקע של טכנולוגיה, סליחה, יש לנו עכשיו חבר'ה שפתחנו תוכנית לטק, אלה שממש רוצים שזה העולם שמעניין אותם, אז איך זה עובד? אנחנו משתדלים גם להיות בפריפריה, בכלל שם עוד יותר לתת להם את ההזדמנויות הללו, ואחרי זה הם נשארים בתוך קהילה שממשיכה ללוות אותם, המון שיתוף ידע שאחד משתף את השני, קורסים מקצועיים שהם רוצים לקבל, חשיפה לכל מיני יזמים ואנשים. זאת אומרת, זה מערכת אקוסיסטם שלמה שתומכת בהם, מהשלב הראשוני של היציאה לקבלת הידע, ואז אחר כך בהשתלבות שלהם. בכל סופר, דבר שהם יבחרו, והם סופר חוזרים, מעניין. חלקם חוזרים אחרי זה כמנטורים, שזה גם מעגל שמזין את עצמו ומרגש, וזה עוד דבר, זה בדיוק להיות חלק מחברה. ואז השאלה הבאה שהיא מאוד מאוד מתבקשת, עשייה כזאת שלך, כל כך פורה, לאורך שנים, איך היא משתלבת בשאר החיים שלך? איפה המפגש הזה קורה, ובכלל, האם זה גובה איזה שהם מחירים? אני יודעת שזה מספר פעמים בשבוע, ולפעמים תקופות מאוד אינטנסיביות, ונסיעות לחו"ל, והיעדרויות. איך זה משתלב כל הדבר הזה? זה משהו שעולה תמיד כשאלה, כשמדברים כמה אני בעצם נותן מעצמי, איך אני נותן, איך אני משלב את זה עם שאר הדברים. אז אני חושבת שחשוב שאנשים יבינו. אחד הדברים שלמדתי עם השני, זה לא כל התנדבות שכזה עפה, אני צריכה לתפוס אותה, כי היו רגעים שמצאתי את עצמי באמת, רצה בהתנדבות להתנדבות, וזה המחיר של האנרגיות, של הכוח, שאין לך כוח לדברים אחרים לעשות, אין לך כוח למשפחה, אין לך כוח לעבודה המקצועית שלך, אין לך כוח לחברים שלך, אין לך זמן עבורם. אני באה ואומרת, אוקיי, בואי נתמקד, מה עכשיו חשוב לך? אני גם לאורך השנים, גם את ההתנדבויות שלי, בהתחלה זהו התנדבויות, הייתה תקופה שהתנדבתי במעון לשורדי שואה, כי זה תפס אותי ביום השואה, ואמרתי, רגע, לא יכול להיות שהם עוד פה ואנחנו לא עושים איתם משהו, אז הייתי מגיעה למעון בבאר יעקב, ומשחקת איתם, שעה בשבוע הייתי משחקת איתם בבינגו. זה הבקשה שלהם, בואי נשחק בינגו, ואיך שהייתי נכנסת, הנה תמר הגיע, והיינו משחקים, ואז התבגרתי מקצועית, התבגרתי בגיל, ואמרתי, אוקיי, הגיע לשם הצוות חדש, שכבר הבנתי שאני פחות משמעותית, ואמרתי, מה את רוצה להיות? ואיכשהו התגלגלתי לעולמות המנטורים, וכנראה ששם נפתח לעולם הזה של להוביל, של להנחות, ולהגיע לעולמות האימון, ואז אמרתי, בזה את טובה? כלומר, מה הערך שלך ואיפה את נותנת אותו יותר? כי תקופת הקורונה הלכתי ועשיתי קניות לכל אחד, כי זה מה שהיה לעשות, וידעתי שאנשים בבית ולא יכולים לעשות, אבל עם הידע שלך המקצועי והניסיון החיים שלך הוא להיות מנטורית, כי היית קצת עצמאית וגם שכירה ואת משלבת גם, אז תני מהידע הזה, כי לא כולם יכולים לתת את השילוב שלך יש,
של הרגישות החברתית, שיכולת לדבר עם אנשים, לשאול אותם את השאלות, להנחות אותם לאנשהו, אז תתמקדי בזה. ואז התחלתי לצמצם את השעות, ואחד הדברים שכשיצאתי לעצמאות, אני עובדת כמובן על לוח צבעוני, וגיליתי שהוא נורא ורוד, כי כל ההתנדבויות שלי ורודות. אז אמרתי, אוקיי, יש מחירים לוורוד הזה, התחלתי לצמצם את זה, אמרתי, תקדישי לעצמך 10 שעות התנדבות בשבוע, 4 שעות התנדבות בשבוע, אבל איפה הכי? איפה את רוצה? את רוצה בחצי שנה הקרובה להיות רק בלב, בלי לחשוב, בלי אחריות של ללוות תהליכים, לשחק בינגו? אז תהיי שמה, תעשי אז לך את סדר. מדברת על תכנון מצד אחד, על דיוק, מדייקת את עצמך מצד שני, ואת מדברת גם על גבולות. זאת אומרת, את אומרת, חשוב מאוד לשים גם את הגבולות לדבר הזה, כדי שזה ישתלב עם שאר הדברים שאני עושה, אבל אם כבר אני עושה, אז אני אהיה מדויק, כדי ש... ואז אני רוצה לשאול אותך, זאת עשייה אלטרואיסטית, או שיש כאן רווחים נוספים, כי יש שישאלו. אז אני שמעתי מונח באחד הקורסים שלמדתי על, שנקרא אלגואיזם, שזה שילוב של אלטרואיזם ואגואיזם. כי בסופו של דבר, הרי כל התנדבות את גם מקבלת בחזרה. יש משהו שגם, מה זה, שאת ממלא אותך ומטעין אותך ונותן לך הרגשה טובה, בכל זאת, אחרי שאתה, ברוב ההתנדבויות אתה חוזר עם הרגשה טובה. אז אני חושבת שיש את ה... הרי לבוא ולהגיד, אם אני טובה במשהו, יש בזה סוג של אגו, אגו שהוא אולי בריא יותר, אולי נכון יותר, הוא יודע לזהות, אבל כן, כנראה זה, אם צריך להגיד את השמות, אז אולי יש פה איזשהו סוג של אלטרואיזם, אבל יש בו טיפה קצת, גם משהו שאני מקבלת בחזרה, קשה כל הזמן לתת ולא משהו שיתאים אותך, במיוחד שזה מרוקן אותך, אנרגיות, אתה צריך גם משהו לקבל. אז זה השילוב, אני חושבת שזה ממש האלגוריזם הזה. את יודעת, לפי הבודהיזם, אנחנו בעצם צריכים להיות מין גליל חלול כזה, שאפשר להכניס לתוכו וצריך לצאת ממנו. אז, ואם זה תקוע באחד הכיוונים, זאת אומרת, אם אני יכול רק לתת או רק לקבל, ואני לא יכול את שניהם, אז זה גורם לבעיות אחרות. אז קודם כל, אני חושבת שזה בסדר שיהיה לי גם את זה וגם את זה, השאלה זה המינון כנראה. השאלה זה המינון, וכמו שאת אומרת, צריך לשים את הגבולות, ולכן אני שואלת אותך, איך יודעים בכלל איפה להתחיל? איך יודעים איפה להתחיל? פשוט לפתוח את העיניים ולפתח את הרגישות, כי זה נמצא, אמרתי לך, כאילו, כשאתה שם אתה פתאום קולט כמה יש, זה כמו, כאילו, אמרתי לך, הייתי כאילו כל היום כמו אוספת התנדבויות, ואז היה מתחיל, אוקיי, עכשיו צריכים לעשות את הכל. זה באמת בהרבה קבוצות פייסבוק, בטח במלחמה שאנחנו נחשפים לזה הרבה יותר, בקבוצות השכונתיות, חברים שלנו שאנחנו רואים בדרך וכן הלאה, אבל אני לא מדברת כרגע על התקופה הזאת, אני מדברת, יש אתרים, יש את אתר הרוח הטובה, שמאפשר שם לבחור אפילו איזה סוג התנדבות, כמה פעמים את רוצה להתנדב, את רוצה להתנדב עם ילדים, את רוצה להתנדב עם קשישים, את רוצה להתנדב עם חיות, כלומר ממש את יכולה לדייק את ההתנדבות שלך ואת התדירות של ההתנדבות שלך. בכל עיר יש שם קבוצת מתנדבים, אני נמצאת בעיר שלי ברעננה, במקומות העבודה יש תמיד יש קשרי קהילה או דיקנת סטודנטים במוסדות האקדמיים שגם עוסקים בהתנדבויות, או מי שבאמת רוצה פשוט לפתוח את העיניים ואת האזניים, זה או לגלול כזה, מה שאנחנו יודעים לעשות גם ככה ברשתות החברתיות, או להקשיב לכל מיני פודקאסטים שעוסקים בתחומים הללו, אבל איך אתה ולהסתכל. יודע מה מתאים לך? זאת אומרת, הרי אני מרגישה פה שיש איזושהי מחויבות מסוימת, שאתה מתחיל, אבל אתה, כאילו, אתה לא רוצה לאכזב כשאתה מתנדב. עד אז שהדחת מתחילים לי, בחד פעמי. עד שהדחת לי את הבית של בנג'י, ואני עד עכשיו מתנדבת שם, זה חיילים בודדים, קרביים, שמלווים אותם, ואני מלווה אותם בקטע של אקדמיה וכולי, וקצת קריירה. אני מרגישה מחויבות עצומה, אני לפעמים מדברת כאילו ביום יום, והוא הולך לרעיון, והוא חוזר, והוא מעדכן אותי. יש כאן לפעמים, גם אין לי את היכולת, אבל אני מרגישה מחויבות עצומה, אז איך אתה באמת בוחר כדי לא לאכזב? יש תחושה, אני לפחות מתמודדת עם זה, שאני אומרת לעצמי, אם מישהו בוטח בי, אני לא יכולה לאכזב אותו. אז מתחילים מהמתנדבויות הקטנות, החד פעמיות האלה, כדי לראות קודם כל למה את מתחברת, כי כל אחד יש כאלה שירגידו שהכי נוח להם להתנדב דווקא זה בכל מיני מכלאות של בעלי חיים. אז מתחילים מפעם, פעם אחת, פעמיים, ואז מתחילים לבדוק
מה מתאים, ולבוא עם התחושה שאני באה לבדוק, וזה בסדר, אני לכן עושה את זה חד פעמי, עוד לא ישר להתחיל להתחייב לתהליכים ארוכים, ולהבין גם מה מתאים לי מבחינת הזמן שיש לי, או בסדר העדיפויות שיש לי, יש לפעמים, גם אני אומרת, שאני לא יכולה לתת שהרבה יותר קל לי לבוא ולהגיד, אוקיי, אני הולכת להתנדב עכשיו בחקלאות. סבבה? כי אני לא צריכה לעשות כלום, אני צריכה לעבוד פיזית ויותר קל לי. ויש לפעמים שאני אומרת, אוקיי, יש לי את הזמן, את הפניות, גם להוביל תהליכים. כל אחד להסתכל, קודם כל, אני באמת מציעה להיכנס לאתר של הרוח הטובה ולראות את סוגי ההתנדבויות החד הרוח פעמיות. הטובה, ככה זה נקרא? כן, של הקרן לידידות. הרוח או הטובה של הקרן לידידות, אוקיי. נכון, כמו שיש עכשיו המון קבוצות בפייסבוק, יש המון קבוצות מתנדבים בפייסבוק, פשוט לחפש בפייסבוק או באינסטגרם התנדבות ועולות מלא סוגי התנדבויות, ולהתחיל בחד פעמי, בקטן, בלא מחויב מדי, להבין גם יש מקומות שאתה יכול להתנדב, וגם שאתה בא לבד להתנדב, יש מקומות שאתה מתנדב כחלק מקבוצה, אז לבדוק מה מתאים, פשוט בקטנה, להתחיל בקטן, לא לכבוש עולם, לאט לאט, טיפה ועוד טיפה, תהיינה לים, אז לאט לאט, אז גם לי, הים שלי, וגם הטיפה ועוד טיפה, זה להדביק את האנשים שאיתי, כמוך, ברוח הזאת. אין שום ספק, אפילו הלכנו לשתול ביחד במלחמה, ובסוף את סיימת את השורה שלי, כי אני ממש לא עמדתי בזה פיזית. אז בשביל זה באים עם חברים. מעבר לכך, כך אנחנו תכף לקראת סיום, אז לפני שנסכם ככה את הדברים של האחרונה, לגבי המסר שאת רוצה להעביר, דיברת כאן על הבחירה, דיברת כאן על האתגרים, אולי באמת להזכיר עוד איזשהו אתגר שאת אישית, אולי את רוצה לספר איזה, ככה יש לנו ממש מספר דקות מועט, אבל זה אתגר שאת חושבת שנכון לשתף אותו, או מסר שאת רוצה להעביר לאנשים ששוקלים, או אפילו נמצאים בתוך ההתנדבות ונמצאים בסוג של, את יודעת, של התלבטויות. קודם כל, לשבור קצת סטיגמות, כי אנשים חושבים שהתנדבות זה כסף, לתת כסף, והזמן שלנו לפעמים הרבה יותר קל מכל כסף, את יודעת מה, אפילו בדברים הקטנים, עיגול לטובה. כאילו, יש דברים שאפילו אנחנו לא צריכים לעשות כלום, כי כולנו תודה הרי באשמה, אני עושה עיגול לטובה, אני חושבת שזה נהדר וזה, לא, ולמה אני אומרת את זה? כי שמתי לב, הסתכלתי השבוע וראיתי שזה יוצא באמת כלום ושום דבר, באמת מספר שקלים, זה לא נכון, משמעותי, אבל זה מספר שקלים ועוד מספר שקלים, וזה מאוד נכון. יפה היוזמה הזאת, מאוד. והיופי שגם את בוחרת למי הכסף יועבר, זה בדיוק נכון. הבחירה הזאת שאת אומרת, זה מה שחשוב לי, וגם את יכולה לשנות את זה כל כך הרבה חודשים, אז את בוחרת למי זה יועבר, זאת אומרת, זה הדברים, קודם כל, במודעות, ברגע שיש לך את המודעות הזאת, שיש לך מה לתת, וזה לא תמיד הכסף, זה הזמן שלך, וזה גם הכסף, אבל את אומרת, מה זה, זה אולי 10 שקלים בחודש, אבל 10 שקלים שלי ועוד שלי, הם מצטברים. אז לבחון מה מתאים לי ומה נכון לי, וזה דינמי, זה לא כל דבר for life, את יכולה היום להתנדב פה ומחר, אבל בסופו של דבר האחריות היא על כל אחד ואחד מאיתנו, כי נשב על הטריבונה ונצעק על השופט, או נעביר ביקורת על השחקנים, זה לא ישפר את המשחק, ואם אנחנו רוצים ליהנות מהמשחק, או אנחנו רוצים לקחת אחריות ולהיות במקום אחר, אנחנו צריכים להיות למטה על המגרש, בכל דבר בחיים. אז נכון, לפעמים נחבל, ולפעמים יציעו גם לנו כרטיס צהוב או כרטיס אדום, אבל החיים הם שם, ואם אנחנו רוצים להשפיע, אנחנו רוצים שהקבוצה תנצח, אז או שנהיה חלק ממנה, או שנעודד אותה, ובצורה שבאמת מעודדת אותה, ופחות מבקרת אותה. אז זה להבין מה אנחנו עושים. ויש מחירים, וכל אחד, זה מתאים לו בתקופות אחרות, ובאמת, יש כל כך הרבה אפשרויות, רק לפתח את הרגישות, לבוא ולהגיד, אני רוצה להיות חלק ממשהו, והשמיים הם אפילו לא הגבול. אז ככה לסיכום אני אומר, קודם כל שאת אישה מדהימה, עם תודה נתינה, רבה. עם נתינה מאוד מאוד גדולה, ואני מקווה שבהתאם כך גם הקבלה. אני חושבת שיש לנו הרבה מה לחשוב עכשיו על העניין הזה, של איך אני מכניס את זה לחיים שלי בהדרגה, כמו שאמרת, בצורה מכוונת, בצורה ממוננת, שמתאימה. אני חושבת שבימים האלה אנחנו מבינים כמה חשוב, כמו שאמרת, לא להישאר על הטריביונה, לרדת למגרש. אני חושבת שהשארת לנו הרבה חומר למחשבה, ואני רק רוצה לומר, יישר כוח, עליי את משפיעה ביום יום, אבל אני מקווה שבפודקאסט הזה אנחנו גם
נצליח להשפיע על השומעים, ותודה רבה שחשפת את העולם שלך תודה רבה לך, תודה לעולם רבה הנאום. לכם. בואו נעשה טוב בעולם. אמן.